יופי, מעולה, אופק עובד מעולה. אתה מרגיש את המרחק שלך ואתה לא עובד. יפה מאוד. יפה, להמשיך לעבוד. בואו. שפר אופק, הכלב הזה. יפה מאוד, שימו לב איך אופק, עצור. שימו לב איך אופק עובד בצורה מדהימה. אם אתה לא שם את זה, לא צריך פוצץ, עבוד יפה. יפה מאוד. דיגי. מה זה חכם? אתה רואה, הנה, עכשיו תרגישו. לא, תראה. שירות ידיים למעלה. תביא גם אתה עובד, קדימה. יפה מאוד. עצור, עצור. מעולה, כל הכבוד. מעולה. גם אתה שומע את המרחק יפה, גם